ספורט ברשת, מגזין ספורט יומי. לספורט ברשת ניתן להאזין בפייסבוק, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. ועכשיו בשידור חי מאולפני רדיו חיפה, ספורט ברשת, באולפן גדי נס. ערב טוב, אנחנו עם ספורט ברשת בשידור חי הישר מאולפני רדיו חיפה. אלן ציון מרילי, ערב טוב. אלן, ערב טוב, שבוע טוב. שבוע טוב, ערב טוב לך ניסן קניאס. שבוע טוב לכולם. הידוע כנציג הבעלים כאן, שהערב הולך לקרוא לזרוק הביתה את מוחמד הלך ואת פרד רוטן. הוא אומר להעיף את כולם הביתה, ואם אומר את זה נציג הבעלים, והוא לא יכול לשנות את דעתו בשום תנאי במהלך התוכנית, הוא מתחייב שהוא לא משנה את דעתו, ואווירה מעלה להפקה והביצוע הטכני, כאן באולפני רדיו חיפה, תוכל משודרת בדף הפייסבוק 0404, בדף הפייסבוק ספורט ברשת, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. תלחצו על לשונית הספורט ותוכלו להיכנס כמובן לתוכנית להאזין לספורט ברשת. ואנחנו איתכם עד השעה 6, נעסוק כאן במכבי חיפה, בהפועל חיפה, בית"ר ירושלים, מכבי תל אביב, הפועל באר שבע. אבל אני רוצה לפתוח דווקא, אבירם, רוצה לפתוח דווקא עם סכנין. תשמע, ההתנהגות שלהם, את מו של אוהדי סכנין, בתקת הדומיה לזכר הנספים, שנספו באסון המחריד הזה. באמת, אסון מחריד שתשע נערות ונער מוצלחים ביותר שנספו באסון, באמת, זה מזעזע אותי. לא יכולתי לשדר ביום חמישי. איך שראיתי את זה, אמרתי, אין תוכנית, אין, הוצאנו הודעה, לא יכולתי להרשות את מי לשדר ביום חמישי. אני חייב להגיד שאני קראתי על זה רק באינטרנט ולא שמעתי את זה. ראיתי את זה ב-04-04, את הטור שכתב בועז גולן, עורך העורך הראשי של כל האנשים שכתבו את זה, אנשים מאוד אמינים וכתבים מאוד מאוד אמינים, ולא יכתבו דברים כאלו סתם. ההתאחדות לכדורגל, מנהלת הליגה, חייבים לסגור, בושה, ראש הממשלה לסגור, בנימין נתניהו תוקף, לסכנין את המגרש. אין משחקי בית בדוחה. לא יכול להיות שאני פעם יגיע לשם ופעם יהיה דגלים של חמאס, פעם יהיה דגלים של פלסטין, פעם יהיה שם... מה קורה להם שם? לא, פעם אבים את עזמי בשארה לקבל טק, אי אפשר. הוא לא הגיע, לא הגיע, קיבל. ברור. בוא נאמר ערב טוב, בוא נאמר ערב טוב לדובר איחוד בני סכנין בונדר חלילה. מונדר, אהלן, ערב טוב. שלום, שלום, ערב טוב. מה יהיה איתכם, תגיד לי? מה יהיה? כדורגל צריך להיות דו-קיום, מה יהיה?
מה הבעיה? מה הבעיה? שרקו בוז במהלך ההתקה דומיה. אתה רוצה, תשמע, תן לי דקה אחת. קיבלת 60 שניות. קיבלת. כן? כן. אף אחד לא מפריע לי, דקה אחת. מתחייבים. כן. הקרוז קרא לי דקה דומיה, היו 1,000 אוהדים, כמעט 1,000 אוהדים. רוב המוחלט של אוהדים עמדו כאובים וכיבדו באופן מוחלט את דקת הדומיה. ביציע הדרומי, אני הקיתי את עיניי וראיתי ביציע הדרומי, יש לנו כ-250 ילדים של בית ספר גילאי 5-7, שהזמנו אותם לצפות במשחק עם תלבושת אחידה, הם לא עמדו. ראש הממשלה בנימין נתניהו, עברו 45 שנים, אני לא יכול, אני מודה, ראש הממשלה תוקף אתכם, אומר, בושה וחרפה, התנהגות מבישה, אתם מביאים תלמידים והם שורקים פרוז? לא, נהר טענה בחפז רב וקנה את ניסיון לגניבת דעת הקהל. מה, לא הבנו אותך. אבל מונדר, אי אפשר. רגע, לא הבנתי אותך, סליחה, בוא תדבר רק שנוכל לשמוע אותך, אתה בדיבורים וזו בעיה. מה אתה אומר? כבוד ראש הממשלה נחפב ונהר לקנות את ניסיון גניבת דעת הבריאות ודעת הקהל אשר הופץ ופורסם בבוקר. בידי ראש הממשלה די יועצים וכלים ואנשים חכמים אשר היה יכול לבקש מהם ולעמוד על אמת הדברים ולתת דעה הוגנת. מונדר, בני כמה הילדים האלה שאתה אומר שהיו שם? אשר אלון. אבל אשר אלון אומר שזה היה שקט מופתי. יש לו ציטוט מופיע בוואן שאומר... נכון, מול העיניים שלי. סכנין התנהגה למופת. לא שמעתי, לא בוז ולא שום רעש. בגלל זה אמרתי, לא הייתי שם, אני לא יכול לחזור. גם אני לא ראיתי, אבל אני ראיתי את הכותרות שזה הכל. אומר אותו דבר. דוח המשקיף אומר אותו דבר. כל המצלמות לא הראו שום דבר חריג, ורק מישהו שחיבתו היתרה ואהבתו היתרה לסכנין, שיושב, לא יודע, בירושלים או במרכז, ומנסה לצוד את סכנין פה ושם, החליט א' ב' ג'. מה, מי החליט? ראש הממשלה, דבר על רע"מ. לא, ראש הממשלה, אז על מי? אז מי, בן גביר? מי שהפיץ בבוקר ובנה במכתבים, לא ראש הממשלה. כבוד לרב ראש הממשלה. אבל אתה אומר עכשיו שישבו שם ילדים והילדים הם אלה ששרקו. לא שרקו. אז מה? רבותיי, טיפה של הגינות. לא, אז מה? אז אנחנו שואלים. לא עמדו דום. הם לא עמדו. ילדים, אנחנו מדברים על גילאים 5-7 שנים. הם לא עמדו. אם זה באמת ילדים בגילאים לא תחנו, אז באמת זה... רגע, אנחנו רוצים לבדוק פה דברים. רגע, אבל אם ילדים בני 5-7, כמו שאומר מונדר, ואני מקבל את זה, ואני מאמין למה שהוא אומר... אתה תוכנית מכובדת, תפנה לטלוויזיה, תראה... לא, רגע, בסדר, אני לא ראיתי, אבל אני אומר, רגע, אם אתם מחנכים אותם בצורה כזאת, אתם רואים את הדברים האלה, אפשר באותה שנייה, מישהו מבוגר ואחראי להעמיד, להגיד להם, חבר'ה, תעמדו, הם יעמדו. אבל אל תגיד לי, מחנכים אותם כך וכך. לא אמרתי. יכול להיות. אני אומר. אבל התגובות שלנו קבלים כאן בדף הפייסבוק, אומרים שהם התנהגו בצורה לא נאותה בלשון המעטה. מה, אין טלוויזיה, אי אפשר לשמוע את הדקה הזאת, לא צילמו את זה? יכול להיות שהיינו צריכים להיות יותר חכמים ולהכין את הילדים ולהסביר להם מראש. זה אני מוכן לקבל. על זה אני מדבר. או, כי אתה תמיד מדבר על דו-קיום, אתם תמיד מדברים, ואנחנו יודעים שהכדורגל והספורט זה הדו-קיום האמיתי. אבל כיבדנו, גדי, הטקס התנהל, אני אומר לך, בכינות. לא, אני מודה, אני לא צפיתי במשחק, אני מודה, הליגה מבחינתי... לדעתי הוא לא שודר גם. בלא פלחתה הוא מעניין את הסבתא, זה גם, זה לא מעניין כלום. אבל אם אשר אלון אומר... אני 17 שנים דובר, בסדר? אני לא כפוי טובה לאף אחד בהתנדבות, בסדר? בשקל אחד לא מקבל הביתה, כי אני אומר את האמת. אבל אם זה היה ביתר ירושלים, אתה יודע מה היו עושים, ציון? אתה יודע מה היו עושים? היו עושים בלגן שלהם. מה לא היו עושים? כולם היו תוקפים את ביתר ירושלים. אתה אומר לי אם זה היה ביתר, אם זה היה לוד, אם זה היה מנצ'סטר סיטי. לגופו של עניין. אני רק שואל, אני לא מודה. גם לא ציון, מסתבר, גם לא ניסה, לא... לא ראיתי, לא יכול... אבל ראש הממשלה תקף, אם ראש הממשלה תקף... אמר לי עכשיו בלהקפלות, זה פרובוקציה, לעשות הקפלה, אנחנו דנים משהו כאוב. אז זאת אומרת, צורם לי הלב, שלוקחים כאב של משפחות, עם ברענות, עם אסון כה כבד, בסדר? ו...
ודשים בכאב הזה, אלמען מטרות, הזויות, זה בלתי אפשרי, זה בלתי אפשרי. אני תוהה, אני תוהה, ידיי רועדות כשאני כותב את התגובות. ידיי רועדות, רועדות. כלומר, אתה אומר שראש הממשלה כביכול מעליל אליכם? מה? ראש הממשלה סתם תוקף אתכם? ראש הממשלה, תשמע, גדי, לאט לאט, ברגע. הטקס התנהל... אני שואל, אני אומר, אני רק שואל. אני לא יודע, ראש הממשלה לדעתי נחפז. נחפז מאוד, הוא נחפז מאוד בתגובה הזאת. ראש ממשלה, אני, אתה יודע מה, אני אדם פשוט. אז הקהל התנהג בצורה נאותה, אתה אומר? או עדי סכנית התנהגו בצורה... אני מוצא את עצמי פתאום שצריך להגיב לראש ממשלה. אני מודר חללי, האזרח הפשוט הקטן. אבל מה לעשות? אני הגבתי, כי זאת האמת. כי זאת האמת, אני חייב... לתת את הקול של האמת, שכל, יש פה מלחמה עתק, קהל. חשוב לי שכל אזרח במדינת ישראל ידע שהטקס התנהל למופת ובכבוד רב, ללא שום רבב. אז הנה, אנחנו שמעת את הדברים שלך עכשיו, כמור גם אשר אלון, הבעלים של רננה אומר גם כן שההתנהגות הייתה... אנחנו לא היינו שם, אנחנו לא יכולים לספורט, לא שמענו, אבל עם ראש הממשלה... תוקף, כן, אני... סביר להניח שראש הממשלה אומר משהו, יש לו ביסוס למה שהוא אומר, אבל בוא אנחנו... מונדך היה דובר איכות מסכנין, תודה רבה שיהיה ערב טוב, תודה. תודה על העברות האלה, תודה רבה. ואנחנו עכשיו נעבור לעסוק בקבוצה. אז לפני שאתה מתחיל, אני רק רוצה... מה, יש לך הודעה דרמטית, משהו? אתה אמרת בהתחלת השידור שאני רוצה שמוחמד הלך ילך, וזה לא נכון. כבר שינית? לא שיניתי, לא אמרתי את זה מעולם. לגבי המאמן, אני לא משנה את דעתי. מה יהיה, מה יהיה? לגבי המאמן... מה אתה כל כך רוצה ממוחמד הלך? מה הוא טוב לך פה? מה הוא עשה פה? אז זהו, שהוא עוד לא עשה כלום. עוד לא עשה כלום. עוד לא עשה כלום. כמה זמן הוא פה? 4-5 חודשים. יותר. אבל הוא עדיין לא עשה כלום. ומה זה אומר? מלבד להחתים את אתיאן רנר, לא עשה כלום. ניסן, מתי הוא מתכוון לעשות? יוקי, זה טוב שיש לך. אני הדובר שכמו המשפט היפה הזה שאמרתי פה, שרק חמור אינו משנה את דעתו, כן. שמוחמד הלך לא יהיה חמור וישנה את דעתו, כן. ושיהפוך את ה... מה שהוא אמר, שיגיד שהתבלבל. יש פה כבר עוד 80% עוזבים ו-20% נשארים. אוקיי. צריך להגיד שטעיתי בניסוח. בניסוח, כן. אוקיי. נתנאל טל כותב, הלך, לך, לך. ובר גודו כותב, אז מתי הוא יעשה ניסן? גם אני שואל. הוא צריך לעשות עכשיו, הוא היה צריך לעשות אתמול, הוא צריך לעשות עכשיו. חבר'ה, במכבי חיפה התחלפו למעלה מעשרה אנשי מקצוע בשבע שנים. הוא לוקח בתקופה האחרונה את תפקידו של יעקב בוזגלו כראש מערך ההסברה של מכבי חיפה. ממש לא, אני פשוט נדהם. אני יכול להגיד לך אתמול. אני יודע מה מהפך שאתה עובר. תשמע, אני אתמול בדקה 30 עזבתי את האצטדיון, הנה, אני יכול להגיד לך את זה כאן. אמרת גם שלא תבוא למשחק, אמרת לי. קשה לי לא לבוא. אתה רואה, אז מה? אבל בכל זאת הגעתי. גם בזה אתה לא אומר. דקה 30 קמתי והלכתי, אמרתי זה פשוט אתה יודע, זה יותר מעליף. ניר גילד כותב שמוע הלך זה תלך, טעות לעולם חוזרת. מה אתה אומר ציון מריל? נשמע, כן. אני ממליץ לפרד רוטן, באמת, אתה יודע, הוא ניסה לעשות כל מיני דברים באימונים. יש לך טלפון עליי מנחיות. אני ממליץ לו, לצד את שחקני מכבי חיפה, מכשירי SLS, מי שלא יודע, מכשירים לראיית לילה, כדי שהשחקנים יוכלו לראות אחד השני. כי המרחק בין הקישור להגנה ובין הקישור להתקפה, הוא מרחק שהשחקן לא יכול לראות אחד. ואיזק אליקו איזק כותב הלך בדיוק כמו לוזון, לא הצליח ונתנו לו עוד עונה ונכשל, כך יהיה גם איתו. אבל יש הבדל בין הלך ללוזון, זה לא אותו דבר. אל תשאל פה התוכן, אתה משתלט פה להשתלטות של ההסברה. כן, מה אתה אומר ציון? אני דעתי אתה יודע, אני חושב שה... ממש ההסברה משתלטת פה על התוכנית, כן. אני חושב שהצוות צריך ללכת הביתה. כולל הלך? אני לא יודע, הלך, ציון, אני לא... ציון מרילי, לא, תקשיב רגע, אני תמיד... שחקן העבר המפואר של מכבי חיפה, קורא למוחמד הלך ללכת הביתה. לא, לא, לא. שמעון לא. אלבז, ידיעות אחרונות, ויינט, ערב טוב. שמעון אלבז, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. שמע, אם ציון מרילי קורא להלך ללכת הביתה, זה התפתחות דרמטית. תשמע, שחקן העבר מפואר, לא. כמו ציון מרילי, יש לו משמעות. מה אתה אומר? תראה, אני מסכים איתו גם עם כל העניין הזה של הלך ושל רוטן. הם ללא ספק נכשלו בגדול במכבי חיפה. לא, אבל ציון מרילי, תשמע, יש לו סיי. אומר הלך והצוות חמח את הביתה, זה סיי, כן. אין ספק שהם נכשלו. אני לא יודע אם ללכת הביתה, כי אני לא יודע אם
אם הם... בציון לא יחליף את דעתו תוך שנייה, אני אומר לך, הוא בעד שילכו הביתה. אם אמר, הוא עומד מאחורי הדברים. לא יודע אם מכבי חיפה תביא מישהו יותר טוב מהם, כי כבר מכבי חיפה כבר נפטר. מה הבעיה להביא את אלי גוטמן? מה הבעיה פה? צוות ישראלי. שמעון, צוות ישראלי. מישהו מבטיח שאלי גוטמן יהיה יותר טוב? לא, אף אחד לא מבטיח כלום, אבל צוות ישראלי לפחות יבין את הבעיות יותר טוב. אני מסכים איתך שהיה עדיף למכבי חיפה להביא צוות ישראלי לפני אפילו שרוטן הגיע לפה. וזה משהו שהיה טוב עם מכבי חיפה הייתה עושה, כי היה מגיע לפה מישהו שלפחות מכיר את הכדורגל שלנו, מכיר לא את... לא רק מכיר, אתה יודע, אני אין לי בעיה עם צוות זר, אבל אני מסתכל ממתי שהצוות... די, לאורך זמן נכשלים פה, די, הצוות דיין, זר הזה שהגיע לפה, אין אפילו גרם של שינוי, כאילו, אתה אפילו לא רואה כיוון. מכבי חיפה חייבת להבין שבשנים הקרובות, לפחות בשנתיים הקרובות, היא מה שנקרא, היא באה בתור אנדרדוג. היא לא באה בתור קבוצה ווינגרית, כי השחקנים המובילים נמצאים בבאר שבע. 100 מיליון אנדרדוג? אין לך, תקשיב, אם אני אתן לך גם 200 מיליון, ניסן. ציון, אם אני אתן לך 200 מיליון, לא, אני לא אומר, לא אומר שזה להקטין ציפיות, רק תן לי להשלים את המשפט. אבל הם רוצים להשאיר 80% מהצוות. מה? לא, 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 לא. אתה יודע שהוא רוצה. עצב אותי, מה אכפת לי מה הם רוצים? מה אכפת לך? אתה שואל אותי, לא? אתה פה. מה אכפת לי מה הם רוצים? תפסיק לסנגר עליהם כל הזמן. אני לא מסנגר עליהם. כל הזמן מגן עליהם. מה אכפת לי מה הם רוצים? אני אומר לך חד משמעי, שמכבי חיפה בשנים הקרובות היא אנדרדוג בליגת העל. למה? כי גם אני אתן לך 200 מיליון. ציון, זה לא בושה? ואין לך את מי לקנות. ניסן קנאס, שיודע שמכבי חיפה עם הסגל של 100 מיליון שקל צריך לרוץ לאליפות, דבר לי ש... אנדרדוג, אתה מבין? 100 מיליון, אנדרדוג. אני מתבייש שהוא אומר את זה, מה אתה אומר? אבל תקשיבו, בושה, ניסן. רגע, תקשיבו. איך אתה יכול... מכבי חיפה... מה ציון, עזוב, פרופגנדה של ניסן. מה שאתה רוצה זה דמגוגיה זולה מאוד. אין מצב בעולם שאתה לא רץ לאליפות צמוד עד הסוף. כן, בסדר, אבל בשיטת משחק, השיטת משחק צריכה להיות אנדרדוג. רגע, בוא נשמע את אלבז, אלבז. כמו שיוסי אבוקסיס עושה גם בני יהודה. תהיה לשימון לדבר. כן, שימון. אחרי שמכבי חיפה השיגה שני ניצחונות רצופים, כבר התחילו... ביג דיל, ביג דיל. התחילו לדבר כבר ש... הקבוצה מתחילה להיראות בושה, בושה, אז אתה מבין שהם לא מבינים? אני אומר לכם, אתה מבין שהם לא מבינים? הביתה, ציון, כמו שקראת להם, לכו הביתה, את מי הם ניצחו? ציון, מרים, אתה קורא ממך את הביתה, סוף סוף? חד משמעי. הנה, אני חושב, גדי, שההפסד הזה לקריית שמונה זה אחד הדברים הכי טובים שקרו למכבי. כמו הנחיתה לפלייאוף התחתון. כל היום, הדברים הכי טובים, ניסן קנה שפלייאוף תחתון, ההפסד הכי טוב, אלבא שהפסידו את מכבי חיפה. ציון, תקשיב, זה תבוסתנות, זה לוזריות. ניסן, מה אתה אומר על הבלם, על רנן? אתמול הוא באמת הראה שיש לו בעיה מאוד מאוד קשה במהירות. תראה, אני לא רוצה לשפוט אותו כמו שלא היללתי אותו אחרי כמה משחקים. לא, אנחנו היללנו אותו, ואני אומר לך שאתמול הוא אשם בשתי השערים. חד משמעי, חד משמעי אתמול הוא אשם בשתי השערים. שאני מתכוון אנדרדוג, גדי, אני מתכוון לזה שאני רוצה לשחק בשיטת משחק של אנדרדוג. אבל הוא לא עושה שהוא, לא, לא המאמן הזה, המאמן הזה לא מתאים. להביא אחד כמו... אז הביתה. הביתה בהחלט. אז אמרתי, יוסי, רגע, אמרתי, המאמן הביתה. כותב פה, למה אתה עם המאמן שלך, שגם היה לכי לך הביתה? יוסי לוי כותב פה, גדי, תתבייש לך, אתה מנסה לסכסך בין שחקני העבר גדולים, כמו ציון מריאלי למכבי חיפה. ציון, תסביר לו שזה לא אני. לא, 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 לא. תסביר לו, ציון. אין פה מה לסכסך, אני אוהב את מכבי חיפה, וגם גדי אוהב את מכבי חיפה, אבל העניין הוא שמכבי חיפה, בסדר? שמכבי חיפה עושים המון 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 טעויות, ושום דבר לא מצליח בשנים האחרונות, וחוזרים על אותם טעויות כל הזמן. החודש, חודשיים האחרונים של העונה האחרונה של רוני לוי, שבה הוא שינה את שיטת המשחק, אז תורג, אליסה, די עם הדמגוגיה, זה לא דמגוגיה, זה כדורגל נטו, אתה מדבר רכילות, אני מדבר כדורגל נטו, עם הדמגוגיה שלך, ערב טוב לטום בנאדו, ערב טוב, פרשן הפאנל, שמע, ניסן קנאס פה, מוכר לנו פה דמגוגיה, הגנה שמכבי חיפה, ציון מרי לי, דבר פה לעניין, קורא לה לך, לך את הביתה, וכל הצוות המקצועי, מה אתה אומר? אתה יודע, קודם כל אני מסכים עם חבריי, אין ספק פה שיש כישלון עצום של הצוות המקצועי מדי שבת, גם שהקבוצה ניצחה, אנחנו לא רואים שום שינוי ושום פרמטר של המשחק, וגם המועדון, שאני שם שנייה בצד הצוות המקצועי, גם המועדון מבחינת החלטות, אסטרטגיה, שכמובן בעקיפים או במישרים גם קשורו, זה קשור להלך, לא לוקחים החלטות נכונות, אם נגעת בריינן, זה... מה, ישר רצו להחתים אותו, כאילו החתימו פה את הבלם הכי טוב בעולם. דיברנו על זה אצלך בתוכנית לפני שבוע, דיברתי על זה שאם סיפרו לנו בהתחלה שהוא חתם עד סוף השנה בשביל לסתום חור, אחרי זה שהגיע לו לשחק, לא נתנו לו לשחק. ואז פתאום אחרי משחק וחצי החליטו שהוא הבלם המתאים והחתימו איתו. ואני חושב שמקרה ריינן, זה לא קשור עכשיו אם הוא בלם טוב או לא בלם טוב,
זה בדיוק מסכם לך כמה מכבי חיפה לא בכיוון, כמה קבלת ההחלטות שלה, זה פשוט שערוריה. זה קבלת החלטות, תום, זה בשלוף, זה קודם כל לראות ואחר כך ללכת לראות במי פגעו. לידור אבי כותב פה, גדי, אתה רוצה שכולם יגידו שאלך צריך ללכת הביתה, פה זה שלטון, שלטון יחיד פה. גדי, אני רוצה להגיד פה את דעתי, אני אומר את זה שוב, אני לא בעד שאלך ילך הביתה. אני חושב שהיא מנהל מקצועי או מנהל טכני, אני כבר לא יודע מה... מה הוא עושה? מה התפקיד שלו, ריבונו של עולם? אף אחד לא יודע. מה התפקיד שלו, ריבונו של עולם? מנהל טכני. אני חושב שגם המועדון והמנכ״ל או ינקל, אני לא יודע כבר מי, זה לא צריך להגיד לנו באמת מה הגדרות התפקיד של הלך. ויש פה נציג הבעלים, תסביר לי מה הגדרות. אני לא נציג הבעלים, אבל לפי... מה המטאפורה? לפי מה שאני מבין, ממה שהוא נמצא במועדון, הוא מנהל טכני ולא מנהל מקצועי. ההבדל בין ניהול מקצועי לניהול טכני, הוא בזה שמנהל מקצועי, הוא גם מתווה דרך מקצועי. אילן חזיזה מחזק אותי, כותב גדי נס, כל מילה בסלע תותח. תודה רבה. ככה אני אוהב את זה, אתם איתי. לא מתווה פה שיטות משחק ותורות של אימון, והוא לא מגיע לכפר גלים ויושב עם המאמן ומצביע. אני חושב שהדבר החשוב ביותר, וזה מה שהבנתי מהרענות שאירים אנשים במכבי חיפה, שהוא הסמכות המקצועית העליונה. זה נכון. וברגע שהוא הסמכות המקצועית העליונה, אופק בן סימון כותב, ציון וגדי צודקים ב-100%, כל ההולנדים צריכים לעוף הביתה, הם לא שינו כלום, אולי רק לרעיים, וכמה כדורגל ההולנדי כבר. אבל אני רוצה להגיד לכל האוהדים ששינו פה כל כך הרבה אנשי מקצוע בשנים האחרונות, ומלבד, לא בגלל שתום על הקו, מלבד עם אריק, שהיה לנו איזה חצי עונה טובה, לא הלך פה לאף אחד. לא הלך פה לאף אחד, אז למה זה? שימון הולכים לשאלה. סימן, שלא רק הבעיות הן בצוות המקצועי. זאת אומרת שיש בעיות גם מלמעלה. כל המערכת הזאת שנקראת מכבי חיפה היא לא עובדת נכון. יעקב שחר, בוא תתקוף בשם. מה? אתה חושב שיעקב שחר טועה בגדול? הוא ממנה את האנשים. רגע, ניסה שלא תסתבר. אני מזהיר אותך. שחר טועה. אני דואג לך, אתה חבר שלי. שחר טועה במינוי האנשים נכונים? ובהתערבות לא נכונה בצורה כזו או אחרת. בוא נאמר שהשנה הוא לא התערב, כי אתה יודע, הגיעו מה... מה? הוא נתן הכל! הוא נתן אבל כסף. הוא תמיד נותן הכל. הוא נתן אבל תקציב. ינקלה שחר זכה לשבחים הכי גדולים בעולם. נכון. כשמכבי חיפה הייתה בטופ, כי זה היה בזכותו. נכון. את הכסף הוא הביא את האנשים, הוא הכל. אז עכשיו שמכבי חיפה נמצאת בשפל שלה... גם הוא השם! עם 1001 תוצאות, הכי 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 מאכזבות, הכי שליליות. אבל תשאלו אותו, הוא יגיד לכם את זה גם כן. כל הכבוד לו שהוא ממשיך להשקיע מאות מיליונים, אבל לצד הכל הכבוד לו, צריך להגיד שהוא נכשל בבחירות המקצועיות שלו. אני חייב להגיד משהו, שומע, אני חושב שמה שאמרת מקודם זה בדיוק למה ינקלה שחר השם, והשם עיקרי. שאתה בא ואתה אומר לי שהמשחק אתמול... שמע, אלו פקיעים, שעכשיו מתחילים לתקוף את ינקלה לשחר, אלו פקיעים, פקיעים. אני לא תקף אותו. עוד פעם... לא אתה, אבל אתה שומע, כן. יש אמת אחת, ששימון בא ואומר שזה טוב למכבי חיפה אתמול שהפסידו לקריית שמונה, שבשביל שבאמת יבינו את המצב, אני חושב שזה בעצם תסמין הבעיה המרכזית של מכבי חיפה. אני חושב שאנקלה חוטא במשהו מאוד מאוד פשוט. קודם כל, הוא עדיין לדעתי לא מפנים כמה המצב של המועדון שלו... רע, בגלל זה אמרתי תום שמכבי חיפה צריכה לשחק עונה כאנדרגרד, למטה, לא, כאנדרדוג. אבל אתה מבין מה אמרו מקודם, שהם ניצחו שתי ניצחונות כבר, המועדון נרגע. אבל ציון, שאני דיברתי כאן ואמרתי, מכבי חיפה אסור לו להפיל הפלייאוף העליון, כי זה מעבר עיני חכמים. אתה מבין מה גרמת? עשית דבר? גרמת שמכבי חיפה חושבת כלוזרית. הדבר הכי גדול שיכול להיות שמכבי חיפה הגיע לפלייאוף התחתון הזה. רגע, ותום רוצה להגיד על זה משהו, כן תום? אבל ניסן, אני חלקתי עליך על הנקודה הזאת, כי זה עצוב לי שמכבי חיפה צריכה לרדת לפלייאוף התחתון בשביל שיפנימו כמה המצב גרוע. אבל תום זה עובדתי, אם הם לא מבינים, תום, אם הם לא מבינים את הבעיה ואת גודל הבעיה, אז מה עושים? חבר'ה, רק תנו לי שנייה למצות את הנקודה הזאת. ברגע שבמכבי חיפה צריכים את המיקום בטבלה בשביל להבין כמה הבעיות הן חמורות, זה פשוט אומר הכל. אגב, אלירן חודדה כותב, גדי מס מפחד לדבר על ינקלה כמו תמיד. אני לא מפחד לדבר על ינקלה, אני מעולם לא הרווחתי ממנו שקל. הוא לא פרנס אותי. ינקלה שחר נכשל בשנים האחרונות בגדול. אבל הבן אדם גם צריך כולם להבין, הוא משקיע את הכסף. זאת אומרת, מה אתם רוצים? הבן אדם משקיע, הביא לפה את אנשי המקצוע, והוא נכשל. גדי צריך להפריד, ינקלה כבודו במקומו מונח, איש גדול וכביר שמשקה במיטב כספו בזמנו. אני מדבר פרופר מקצועי, לדעתי הבעיה הקשה ביותר אצל ינקלה זה ההפנמה. שהמועדון במצב כל כך קשה והוא צריך לשנות קצת, להבין שהוא צריך לבנות את הדברים מהבסיס. באיזשהו מקום אני מזהה בהחלטות של ינקלה עדיין שכיחות, כאילו אותו מכבי חיפה
אותה מכבי חיפה מלפני 7 ו-8 שנים. ואני רואה את ציון מרים. וואו, אתה מאשים את מכבי חיפה? ברור. מה זאת אומרת ברור? תגיד, אני בוא נשמע. מה ברור? ברור, זה הנהלה שחצנית ויעירה מלמעלה עד למטה. אבל אם הם רואים את המצב, מה... ציון אמר את זה באופן נחרץ, אני מזהה באמת קטעים של גם של יואב. ראש מערך הסברה, אתה רוצה להגיד? אני לא רוצה להגיב לגבי שחצנות או יירוט, אני רוצה להגיד שסגנון הכדורגל שמכבי חיפה מנסה לשחק, גם העונה וגם בשנים עברו, זה סגנון כדורגל שהיה מתאים ללפני כמה שנים. יש כאלה כשמוני קורא שהוא מציע ליאנקה למכור את הקבוצה, אני לא רואה אופציות אחרות. בואו חבר'ה, ראיתם מה קורה בכדורגל, בואו אל תמהרו. לא אמר ליאנקה למכור את הקבוצה. אני חושב שזה תהיה טעות. אם יגיע איש מקצוע כמו יוסי אבוקסיס וינסה להדוות למכבי חיפה סגנון של כן כן, אני בעד, כן. התקפות מתפרצות. אני בעד אבוקסיס, אני בעד אלי גוטמן. עדיין במכבי חיפה. תפרידו בין הקטע המקצועי לקטע של ההנהלה. שבראש של היושב יד קשר, ושני דברים שונים לגמרי, רק אני יכול להגיד שברגע שהמועדון ברשותו... שומעים אותך חלש, תתקרב רק לדיבורית שנשמע אותך? אני לא בדיבורית, אבל אני אומר, ברגע שצריך להפריד בין הדברים, בין ההכתבה המקצועית, מההולנדים, מהשחקנים כולם, לבין עוד פעם ההפנמה של המועדון, שצריך לתת את הכלים לצוותים המקצועיים והשחקנים, אבל... תומי קירי, אתה נעלם לנו, בקושי שומעים אותך, ושיש את הדברים האלה, אתה עיוורת אותם בצורה הכי טובה, עד כמה שניתן היה לשמוע, ואני מודה לך, שיהיה לך ערב טוב, תום, תודה. תודה רבה, חברים. ואני מנסה גם לקרוא את מה שכתב היום תום בספורט 5, באתר על הפועל באר שבע, אל תפספסו את זה. שמעון אלבז, לסיכומו של דבר, 80% ימשיכו פה בשנה הבאה? לא, גם שמעון אלבז... אני יכול להגיד לך בוודאות נחרצת? שלא. בוודאות נחרצת. שלא מה? שלא 80% מהישראלים. שניהם נפלו מהקו, אני מתנצל, רק תתנצל בפני שניהם. שהרבה שחקנים, מאלו שכביכול ולכאורה אמרו שימשיכו, לא ימשיכו. הפסקה קצרה, ואנחנו נחזור, ואני קורא לכם להצטרף. לא לצאת, לא לחתום על עצומות נגד ינקה לשחר, שזה טעות. אני קורא לכם, כן, לחתום על עצומות, לא רוצים את אלח במכבי חיפה, כן. תעשו את זה, תאמינו לי, זה הנכון. זה מה שאני קורא לכם. אני קורא לכם. זה לא נכון. ואם אני אתאה, אני אתנצל בשנה הבאה. אתה יודע מי השם, אתה יודע, אלה הערבייה שיושבת למטה שם, שמצלמים אותם כל הזמן? מה? אלה הערבייה שיושבת למטה במגרש. המאמן, והעוזר, והעוזרים, והעוזרות. כן. הם אשמים. לא הלך. הלך לא? הלך הוא יהיה השם. חזרת בך? לא חזרת. אתה החזרת. אני אומר לך, הלך. מה, אתה סטייק? לא, ממש לא. גדי, את הלך אנחנו נבחן? הלך, אני נבחן אותה. די, יולי. הביתה. יולי, אני נבחן אותה. בדיוק, סוף יולי. לא, אני לא חושב. שיחזרו במחנה אימונים. הלבשת עליי את הלך לך הביתה. אין בעיה. הוא ילך באוגוסט אם הוא יהיה רע, שילך. אבל עד אז אני לא יודע מה הוא עושה בכלל. בדיוק. הפסקה קצרה לפרסומות ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. כן, ואנחנו בספורט ברשת בשידור חי, ועכשיו ציון מראי לי, אתה לא חוזר בך, אני מבין, אתה גם כן למדת מניסן, ועכשיו לא, אנחנו לא, לדבר... לא, אתה לא הבנת אותי עוד פעם, אתה הכנסת לי איזה משפט לפה, וזה בסדר, אני רץ איתך, אני עוזר, הכל גדי, טוב. גדי, אתה שומע מה שאתה רוצה לשמוע. לך, כן, אתה לא שומע מה שבאמת הוא אומר. מועלך, בעיניי, כרגע הוא נעלם, אני לא מכיר אותו, לא יודע מה הוא עושה, את מי הוא מביא, מה התוכניות, כלום. רוטן, אנחנו יודעים, אנחנו רואים שאין כלום. איבד את הלגיטימיות שלו להיות מאמן מכבי חיפה. אלה מבחינתי לא יכולים להמשיך. מרחקים אדירים בין חוליה לחוליה. תראה, מכבי חיפה, הם ראו שהם נכשלים, הם מחליפים, יניב תוכמן. וואלה ספורט, ערב טוב. אחרי שש שנים הם צודקים. הלאה, יניב, ערב טוב. ציון מרילי פה, ניסן קיינס, וגם הערב יש את המשחק החשוב כל כך בסמי עופר, הפועל חיפה מול מכבי חיפה, משחק שיכריע לכרטיס לאירופה. מכבי חיפה בלחץ?
תראה, מכבי תל אביב בלחץ, זה בטוח, גם יש גולדהר בארץ, יכול להיות שהוא יגיע מן הסתם למשחק, אז זה עוד יותר לחץ. מכבי גם מגיע בהרכב חסר, כמה משחקני היותר טובים בתקופה האחרונה לא ישחקו היום. אבל אני חושב שההפסד של נתניה 5-1 בשבוע שעבר לבאר שבע אולי קצת הרגיע את מכבי תל אביב. נכון שנתניה שחק רק מחר נגד ביתר ירושלים, ואם נתניה תנצח מחר את ביתר, אז עוד הפעם היא תדבק צמוד צמוד להפועל חיפה ולמכבי תל אביב. אבל אין ספק, מכבי תל אביב חייבת מבחינתה לסיים את העונה הזו עם כרטיס למוקדמות הליגה האירופית. זו מטרה עליונה מבחינת גולדהר, בכל עונה לשחק במפעל האירופי ולנסות להגיע לשלב הבתים, בטח בצ'מפיונס ליג, ואם לא, אז לפחות בליגה האירופית. וכן, תשמע, אני דווקא אתמול, אני חייב לומר לך שהייתי בקירת שלום, קצת לפני הג'ודו, ביליתי די הרבה בג'ודו, דרך אגב, אם זה מעניין אתכם. מדהים הג'ודו, כן. היה אירוע ברמה עולמית, הייתי באולימפיאדה בריו, ואני חושב שהיה אירוע ברמה עולמית. כן, פרגנו. אני אומר, מכבי תל אביב, לא הרגשתי אתמול, גם במסיבת העיתונאים של ג'ורדי, וגם אחרי זה קצת באימון, לא הרגשתי באמת איזשהו לחץ מיוחד, גדול כזה. אני שוב אומר, לטעמי, זה נובע מההפסד של נתניה, אבל עוד פעם, אם מכבי לא תבוא היום ותנצח את המשחק, אז היא עוד פעם תיכנס לאזור קשה מאוד בארבעת המשחקים שיוותרו לאחרי זה. דוחמן, יש להם משחק לא פשוט. לא פשוט מול הפועל חיפה. משחק לא פשוט, ותשמע, הסיפור עם הפועל חיפה הוא סיפור קשה מאוד, כי הסיפור הזה הוא למעשה התחיל את הרצף של אותם ארבעה הפסדים, את כדור השלג שחיסל את הסיכויים של מכבי תל אביב לאליפות. באותו משחק בנתניה בסיבוב הקודם, עם השער המדהים הזה שמגרשווילי בסוף, מדהים. כן, מכבי תל אביב הייתה הרבה יותר טובה מהפועל חיפה. אני אומר לכם שעד דקה 30-40 היה צריך להיות גם 3-0 למכבי תל אביב, אבל זה כדורגל, זה היופי של הכדורגל. וניר קלינגר בא עם הפועל חיפה ועשה ניצחון ענק מבחינתו, ומכאן התחיל אותו כדור שלג עם ארבעה הפסדים, ומכבי סיימה את הסיפור שלה מבחינת הליפות. אבל זה עדיין לא אומר, תראה, מכבי תל אביב, באמת, אני אומר לכם, זה לא בשביל להגיד סתם. גולדהר מאוד מאוד צריך, רוצה את הנושא הזה של הליגה. גם יואב כץ מאוד רוצה, ותרשה לצרף לשיחה את הקפטן לשעבר של הפועל חיפה, יאל טרטצקי, יאל, אהלן, ערב טוב. ערב טוב. באולפן ציון מרילי, ניסן קנס, יניב טוחמן, וואלה ספורט איתנו בקו השני. אז יניב אומר לנו שמיץ' גולדהר מאוד מאוד רוצה את הליגה האירופית, וגם יואב קץ אומר, אני לא רוצה רק להישאר עם מחמאות בסוף עונה, אני רוצה כרטיס לאירופה. משדר לחץ? אם אחרי עונה כזאת לא יגיעו לאירופה, זה באמת תהיה אכזבה, אבל אני מאמין שנגיעו לשם בסופו של דבר. אבל זה לא פשוט, שמע, מכבי תל אביב הייתה גם במשחק שבו היא ניצחה הפועל חיפה, הייתה טובה יותר מהפועל חיפה, מרבית שלבי המשחק. כן, זה לא סופק, הולך להיות משחק מאוד מאוד קשה. גם מכבי תל אביב רוצים להבטיח את האירופה שלהם, אבל הפועל חיפה, במיוחד אחרי שהם באים עם החסד לביתר ירושלים בשבוע שעבר ועוד שבוע וחצי הגמר גביע, הם חייבים לבוא במומנטום מאוד מאוד חיובי, כי עכשיו חס וחלילה היום עוד הפסד, לך תדע מה... ויש גם בלגן סביב תמש, יישאר, לא יישאר, למה הוא לא חותם, כן יחתום, לא יחתום. זה בכלל תופעה הזויה, זה משהו ש... זה לא תופעה, אני לא, מסכים איתו. לא, תקשיב ציון, אני מסכים איתו לחלוטין. מועדון כדורגל הוציא הודעה. מועדון... אני לא מבין מה אתם מתפעלים, כאילו גדי, מתי יואב קאץ החתים לאחרון הצחן באמצע עונה, זה אף פעם לא היה. מועדון כדורגל מוציא הודעה כמעט רשמית. דובר המועדון הוציא הודעה שהתמש חתם ומאז עבר, בסדר, אתה יודע, אבל הוא לא חתם. הוא לא חתם, נכון. עכשיו אתה יודע למה הוא לא חתם? לא, הוא רוצה לראות שכל השחקנים שנמצאים איתו היום נשארו איתו בשנה הבאה, כמובן. זה מה שהוא רוצה. עכשיו לגבי, אז זה למעשה זה הקרב, יניב טוחמן, ואני שומע את טרטצקי, הנה גם גולדהר גם קאץ אומרים רוצים כרטיס לאירופה, אבל אצל גולדהר זה הרבה יותר משמעותי. שמוע, השקיע שם מעל 100 מיליון שקל, לא יותר, 150, כמה הושקעו שם. כן, ויש גם את הנושא הזה של הפייר פליי, את כל החוקים האלה שמכבי תל אביב כל הזמן חשופה אליהם. מכבי תל אביב חייבת הכנסות מלבד ההקצבה של הבעלים, זה משהו שהוא כמובן בתקנון, ואני חושב שעוד פעם מבחינת מכבי תל אביב הדברים מאוד ברורים, הם לא רוצים להיות לא תחת חקירות ולא תחת חשדות. וגם אם גולדהר באמת יעמוד במילה שלו ויקצץ, כמו שהוא אומר,
את התקציב בעונה הבאה, עדיין באזור ה-10 או 15 מיליון שקל הכנסה מבחינתו צריך לבוא מליגה אירופית, ולשם הוא מכוון. הוא נמצא פה בארץ כבר 3 ימים, עדיין, אתה יודע, אנחנו לא מקבלים את ההודעה שאנחנו מחכים לה על מינוי מאמן, זה אמור לקרות מאוד. זה יהיה מאמן זר, נכון? בכל מצב. זה יהיה מאמן זר, וזה כנראה יהיה מאמן לפני, זה לא כנראה, זה יהיה בטוח מאמן לפני מנהל מקצועי, לא בטוח שיהיה מנהל מקצועי בסוף, אותו תפקיד שכולנו, אתה יודע, שיבחנו בשנים הראשונות את ג'ורדי קרויף ואת המה. כן, אבל בסך הכל, תוכמן, ג'ורדי בסך הכל עשה עבודה טובה מאוד במכבי תל אביב, עזוב את השנה האחרונה כמאמן, אני מדבר איתך ברמה המקצועית של מנהל מקצועי, הוא הביא את מכבי באמת. ברור, אסור לשכוח איפה מכבי תל אביב הייתה לפני שג'ורדי הגיע, זה ברור, מה, היא הייתה כמו מכבי חיפה היום. ג'ורדי הפך, ג'ורדי, ואתה יודע, אני יכול לעשות תוכנית שלמה איתכם על ג'ורדי קרויף, ג'ורדי קרויף הפך את מכבי תל אביב ממועדון ישראלי, אפשר לומר, כושל לעתים בתקופות כושלות. נכון. דברים שקורים כרגע לצורך העניין במכבי חיפה, שזה מועדון פאר שנמצא בתקופה כושלת, הוא הפך אותו למועדון אירופאי ברמה בינונית, טובה, ועוד הפעם לא בהיבט, תשבו את התארים והשלוש שנים. לא, בהתנהלות. בהתנהלות של המועדון, בדרך. אני לא אשכח, אתה יודע, ויש לנו את הביקוחים האלה ואת ההשגות האלה איתו, אבל אתה יודע, הייתי ב-2009 בברצלונה, ולפני 9 שנים בדיוק, אם אתם זוכרים, עכשיו מראים הרבה את הגול של איניאסטה בסטמפורד ברידג' נגד צ'לסי, עכשיו בגלל שאיניאסטה עזב את ברצלונה. הייתי שם שבוע לפני אותו משחק של איניאסטה וביקרתי במועדון, והעיתונאים, אני לא אשכח את זה לעולם, העיתונאים בברצלונה אמרו לי, רק אלוהים ופפ, כן, גוארדיולה אימן הזה את ברצלונה, רק אלוהים ופפ יודעים מה קורה באימונים של ברצלונה. אמרו על עצמם, אנחנו לא יודעים. ואני הסתובבתי במתקן שלהם, כאילו אני בקריית שלום של פעם. כי אתה יודע, אף אחד לא ידע מי אני ומה אני, ולא זיהו, אתה יודע, עיתונאי שבא מישראל. ובסופו של דבר, קרויף באיזשהו מקום הביא את אותו דפוס שהוא למד היטב מהתקופה גם של אבא שלו, וברצלונה הביא את זה למכבי תל אביב. נכון שבשלוש שנים האחרונות, שקמה לו יריבה כמו הפועל באר שבע, אז מבחינת הישגים הוא כבר לא הגיע לשם, אבל אני אומר לך שבתרחישי האימה, במכבי תל אביב רואים את מה שקורה במכבי חיפה וחוששים להגיע למקומות האלה. הם די קרובים לשם. והם קרובים לשם. טרטצקי, אז הפועל חיפה ערב בחשש להפסד נוסף, כי זה אומר תהיה לך השלכות על הגמר. לפי דעתי, כן, לבוא עם שני הפסדים ביום שבת, המשחק גם משחק חשוב, אבל אסור להם. את המשחק הזה אסור להם להפסיד היום. וטורג'מן לא יפתח היום בהרכב, הוא לא ישחק. לפי דעתי אסור להם לשתף אותו. לא, הם חושבים שהוא יקבל כרטיס טוב. מהמשחק של הליגה עוד אפשר לחזור, אז לא. אם הם קיבלו החלטה לא לשתף, אז זה בכלל כאילו... לא, בשום דקה אסור לשתף אותו. לא ישותף. אימור שחיית הוצאה ערב, טרטצקי? תקו 2. מה אתה אומר, יניב טוחמן? הפועל חיפה מנצחת וגם אשקלון מנצחת באשדוד. אני אהיה באשדוד הערב. וואה, אז אקו נשמרים עוד מסיכוי לאקו להישאר בליגה וגם לאשקלון, אם אשקלון מנצחת את אשדוד. אני אגיד גם כאן גדי, כי יש סיכוי גדול שאופר רונן דובר מכבי תל אביב שעושה עכשיו את הדרך צפונה שומע את התוכנית שלך, אז אני אגיד גם כאן על הדרבי הפלישתי שאופר רונן כל הזמן אוהב לחנות אותו בין אשקלון לאשדוד, וזה לטעמי המשחק המרכזי של הערב, עם כל הכבוד למה שיקרה בסמיות. הדרבי הפלישתי. חד משמעי, ואני חושב שמכבי תל אביב תנצח את המשחק, ולו מהסיבה שהראש של השחקנים של הפועל חיפה, לפי דעתי כבר נמצא במשחק. אני חושב שמכבי תל אביב תנצח הערב. גם אני חושב. זו דעתי. ציון? אני הולך על תיקו. תיקו? אבל ניסן, מה קורה עם לירן עטר? הכל בסדר, מה איתך? לא, זה באמת מעניין אותי עם כל, אתה יודע, אני לא מכיר משהו... אני אגיד לך, אני שאלתי אותו, הוא אמר, מצבי טוב, אני מרגיש מבחינה בריאותית נפלא, אני קשיר לשחק, יש לי יופי של חוזה, ואני מתכוון לכבד אותו. לא, אבל אני אומר עוד הפעם, כל השמועות והפרסומים של חלק מהמיטאי לגבי אימותים בינו לבין ג'ורדי, אתה מכיר את זה? איך אומרים, no, גדי שאל אם אני יודע אנגלית, אז no comment, אתה יודע, אני אגיד כזה, אין תגובה. גדי, תגיד לי,
שמה, זה בתוכנית שלך לא עונים, באמת. ניסן כהנס, תלוי באיזה שעה אתה שואל אותו. תראה, אני יכול להגיד לך שהוא... השאלה אם אתה שואל אותו בחמש ושבע דקות, או בחמש ארבעים וחמש. אני יכול להגיד לך שאני, בתור צופה מהצד, די אובייקטיבי, כי מכבי תל אביב פחות מעניינת אותי, לירן עטר מעניינת אותי, מכבי תל אביב לא מעניינת אותי, אני חושב שהשתמשו בו, שיבוא לביתר ירושלים, הוא יצליח אצל אלי תביב, ובמעט שהוא שיחק הוא היה טוב. אבל זה לא מה שטוחמן שאל. ברור שהוא מוכזב, תגיד לי, יש שחקן שאוהב לשבת על הספסל? אני לא רואה את הכותרת בוואלה, מקורבו של אלירן עטר. אבל תראה, עדיין... לא, לא, זה שהוא מוכזב, ניסן, זה ברור. שאלה אם ההחלטה של ג'ורדי נובעת מאיזושהי תקרית שהייתה... לא, אין, לא הייתה שום תקרית ביניהם. זה מה שאני חושב, אני לא מכיר. יניב, אתה ענק. איך אתה יודע? ענק! יניב גדול. לדעתי, אלירן עטר לא שחק במכבי תל אביב רק מסיבה אחת. הרצון של מכבי תל אביב למכור את וידר קיאנטרסון. יצאת יפה כל כך... זה לגיטימי. זה לגיטימי, כן, זה לגיטימי. אני אגיד לך למה זה לגיטימי, כי התקציב של הרכש לעונה הבאה יתבסף על המחירה של... בגלל הנושא הזה של הפרקי. רגע, אבל לא אמרתי תודה רבה ליאל טרטצקי, יאל יקירי, תודה. ביי חבר'ה, ערב טוב שיהיה. ערב טוב שיהיה. יניב טורמן, וואלה ספורט, הצלחת פה להוציא מיניס... ועד רבה, אני אגיד עוד משפט, אם זה אכן כך יהיה... אז אתה גם צריך להיות מבסוט, כי איך אמר ניסן, עם החוזה הנהדר שיש... כי אז יבנו עליו. כן, בעונה הבאה. כי אז יבנו עליו. נכון, נכון. לא רק זה, לא רק זה, ציון. מהמחירה של וידר ישלמו לאתר. יהיה כסף במכבי תל אביב, בוא נגיד פייר פליי, לא פייר פליי, גולדהר ישלם בסוף. יניב טוחמן, שיחקת אותה בסוף, הצלחת עם ניסן. תודה רבה לך, יניב, שיהיה לך ערב טוב. שבוע טוב לכם. שבוע טוב. דקה פרסומו, לא, חסות, רגע, חסות ונחזור, מיד. ומיד אנחנו גם נתתקן גם מה שקורה בבית הרושלים וגם בהפועל באר שבע. תשמע, שם הקרב גדול, חשבנו שבאר שבע כבר אלופה, בית הרושלים, הרעש השנה, כן. זו עונה שלה. ביתר לא עתת. ביתר לא עתת, לגמרי. יש לה מאמן מדהים. ביתר, אם מנצחת את נתניה מחר, ביתר אלופה. גם אני חושב ככה, את משחק העונה בטדי. אם הם מגיעים בהפרש... אני אשמח, יותר מאשמח. בהפרש של שתי נקודות במשחק העונה בטדי, ביתר עולה למקום הראשון. וסביר להניח שתישאר שם עד סוף העונה. ואז הפועל חיפה מגיעה לגמר, קחו בחשבון גם שכל קבוצה שמגיעה נגד באר שבע נותנת טיפה יותר ממה שהיא נותנת נגד ביתר ירושלים, וזה טבעי. כי זו האלופה. אלופה, ושנתיים ברציפות, ולכולם יש אינטרס שהאלופה תתחלף. נכון. אז באר שבע סגל לא רק נגד... לא תתחלף, לכולם יש אינטרס לנצח את האלופה. ובאיזשהו מקום, זה שחק לידיים של ביתר ירושלים, וזה לא בגלל שזה באר שבע. גם אם ביתר הייתה לוקחת שנתיים אליפות, זה היה אותו דבר. תשאל אותי, אני הייתי במקום הזה. כל משחק שהיינו מגיעים, רוצים לנצח אותנו פי כמה. וזה נורמלי, וזה טבעי, וזה הגיוני. אמת. שמע, אבל ביתר נראית מצוין. נכון. בואו נראית קבוצה עם רצון, עם חשק, אני מקווה מאוד שגם הנושא המקצועי שם יגבר על הנושא האדמיניסטרטיבי, בוא נגיד ככה, ושאיתי שכטר שהוביל את ביתר ירושלים לאורך כל העונה הזאת, יקבל את המניטיין, גם אם הוא לא ממשיך בעונה הבאה, מקצועית הוא טוב לביתר ירושלים, הוא מניג על המגרש. שכטר לא יפתח, לא יעזור כלום, הוא לא בכושר משחק, הוא לא ייתן לו לפתוח. לא קשור, גם לא רוצים שהוא יודעי, הוא לא ייתן לו לפתוח כי הוא לא בכושר משחק, לא יעזור כלום, הוא הרי מושבת כבר חודשיים. כן, אבל הוא היה בסגל, הוא התאמן. אין בעיה, אני אומר, בסגל. הוא שיחק פה חצי שעה פה. בסגל הוא יהיה, בסגל הוא יהיה. יכול להיות שהוא ייתן לו גם בהמשך להיכנס. בוא נגיד שאני חושב שהולכת להיות לנו סיומת עונה מותחת מאוד למי שחשב שבאר שבע כבר לקחה אליפות, ואני גם ביניהם, אני חייב להודות. גם אני חשבתי. בדעתי באר שבע אלופה. אתה יפה בהפוך על הפוך, אתה עובד יפה. אני אומר לך, באר שבע אלופה. ואני רוצה להגיד שביתר בדרך לדאבל. באר שבע אלופה. אני אומר איך אפשר לעצור את באר שבע. יוסי אבוקסיס הוכיח אתמול שאפשר. באולפן ציון מרילי, ניסן קנס, יש כאלה שכבר הגדירו את באר שבע כאלופה, אבל הם השנה מתעתיים. אתה מבין? זה מה שקרה אתמול, תשובה לכל מי שהכתיר את הפועל באר שבע כבר כאלופה. אני תמיד אמרתי שהכל פתוח, בטח הפועל באר שבע של העונה, שעוברת המון עליות וירידות, ודווקא הפעם... אני לוקח את זה למקום קצת אחר, כי הפועל באר שבע היו לה המון המון עליות וירידות במהלך העונה, אבל הפעם הירידות האלה מגיעות
בעיקר אחרי משחקים גדולים, שההיי הוא מאוד מאוד גבוה. גם אחרי הניצחון נגד מכבי תל אביב, גם אחרי הניצחון הענק נגד מכבי נתניה. אז איך אתה רוצה שאחרי ניצחון כזה לא יכתיר אותם? ציון, אני אגיד לך מה הבעיה. זה נהדר היה אחרי ניצחון להכתיר אותם, להגיד, בוא נעם. ארבע נקודות, ארבע נקודות. היום, מכבי נתניה הגיע לתקוף את הפועל באר שבע, הגיע מה שנקרא להתאבד מקצועית מול הפועל באר שבע. וחטפה בראש. וחטפה בראש. יוסי אבוקסי שיחק מאחור, סגר את הקווי ההגנה, שחק עם שלושה בלמים, קשה לבאר שבע להתמודד מול צפיפות, כמו לכל קבוצה. דרפיץ' וברדה, תאמין לי, במשחק הבא של באר שבע מול, בעונה הבאה שזה יהיה, מול נתניה, תאמין לי ש... יש עוד משחק אחד, מחזור אחרון. אז יש עוד משחק אחד, אתה תראה שבמשחק הבא הם לא ישחקו ככה, הם הבינו שהם לא יכולים, הם לא בליגה של באר שבע, הם לא יכולים לשחק כזה. אבל אם הוא לא בליגה שלך ככה, הוא חייב לשחק, הוא לא יכול לשחק אחרת. אבל תראה, ההפתעה הגדולה מבחינתי זה חנן ממן, תשמע, הוא שם מפקיע שערים בבאר שבע. הוא, הכדורים פוגעים בו ונכנסים. הרכש הגדול של ינואר, חברים, מכבי חיפה אמרו, אין מה להגיד. לא, הוא בינוני, הוא לא מתאים למכבי חיפה, הוא בינוני. אני רק בגלל שקוראים לו ממן הייתי מביא אותו. תבין, אבל הוא בינוני. מבין? כן. הוא הבינגו של ינואר. הוא באמת הדירה של ממן, באמת בינגו. אבל אתה יודע, אם הפועל באר שבע בסופו של דבר לא תיקח אליפות, אנחנו לא... אז לא עשו כלום, נכון. את זה כמובן, ותראו, והפועל באר שבע עכשיו מגיעים די בלחץ גדול, אפשר לומר, למשחק הקרוב נגד ביתר ירושלים, שהפסד בטדי ממש בעוד 5 ימים, 4 ימים, יכול להביא את ביתר ירושלים למקום הראשון החשבונה של הפועל באר שבע. ופה מסתיים את האליפות. לא ראה את זה באמת, זה אף אחד לא ראה את זה קורה, וזה מאוד מאוד מדהים. ציון, אתה הולך על ביתר ירושלים, אני רואה. אני אומר שאם ביתר מנצחת היום, תהיה אלופה. היא תהיה אלופה. גם אני חושב ככה. זה מה שאני אומר, היום. בטדי. זאת אומרת, בנתניה. היא תקטין לשתיים הפרש, בטדי עם 26-27 אלף צופים, או יותר אפילו של ביתר ירושלים, יהיה קשה מאוד להפועל באר שבע לא להפסיד שם, ואם ביתר תעפיל למקום הראשון, היא לא תרד משם את השלושה משחקים. גדי, תבין, כשקבוצה כמו ביתר בהתלהבות, אם הם מנצחים את נתניה, ההתלהבות בסי, ואחר כך יש להם את באר שבע אוטוטו. ואז הגמר, בתשעה במאי. ואז הגמר. אז זה חודש של מטורף. חודש מטורף שהם יכולים לקחת שני תארים. הם לא יוותרו. לא בקלות. שמע, אלי תביב גאון. אני יודע, אלי תביב, אני יודע מגרון. אני יודע, אני יודע שהשחקנים שלו עובדים על המגרש, נקודה. ומה קרה השחקנים של באר שבע, פעם עובדים, פעם שופטים? תראו, גם אני חושב שגם הקטע של ביתר ירושלים, העונה שגם הכל עובד. הכל עובד, נכון. אנחנו לא רואים, אנחנו, אתה יודע, אנחנו מדברים שבוע אחרי שבוע, הנה משחק קשה בסמי עופר נגד הפועל חיפה, הנה משחק קשה נגד מכבי נתניה. אתם תראו שגם מחר ביתר ירושלים לא תיראה כל כך טוב, אבל לסופו של דבר תיתן את השני שערים, שלושה שערים שלהם, ותנצח את המשחק הזה. שמע, זה התחושה בבאר שבע, תראה, איציק אלפי מביא את התחושה שם מבאר שבע. תראה, לא, אני לא חושב שזו תחושה שזאת המציאות פחות או יותר, כי אנחנו רואים את ביתר ירושלים מחזור אחרי מחזור, ומשחקת, ולא מראה יכולת אדירה ומנצחת בסופו של דבר. תראו, גם הפועל באר שבע, 4 ניצחונות בפלייאוף העליון, 2 תוצאות תיקו, שזה מעולה מבחינת הפועל באר שבע, אבל עדיין... אבל ברמת משחק, המון עליות וירידות. אגב, שומעים אותך, כותבים פה, חיים סיוסה כותב, לא יודע, סוויסה או סיוסה פה כתוב, כבר ניצחנו בטדי. ואודי יצחק אומר, באר שבע יפקו את ביתר. העונה היה תיקו 2 כמדומן, אם אני זוכר נכון. זה מה שמשרים פה עודות. לא ניצחו בטדי העונה, אם מדברים על שנים עברו, אז גם ביתר ניצחו בשנים עברו בבאר שבע. בואו לא... ביתר כבר 7 שנים בלי ניצחון על הפועל באר שבע. אני חושב שכאן אין משמעות לסטטיסטיקה. אני מסכים איתך. אין משמעות. יעל ברח כותבת, באר שבע בלחץ כבר 3 שנים, צוחקים. משחק אחד נתון. ואפילו ביתר ירושלים במשחק בטדי, שהייתה הרבה פחות טובה מבאר שבע, היא הצליחה להשוות ל-2-2 בסוף. אבל עוד מאוד, תראלי יעקובי כותב, נראה ששחקנים של באר שבע עייפים, הוגו נראה שבע כבר, וגם טוני וקבל. זו המילה, שבע, לא עייפים. לא, חברים, לגבי המילה, באמת, שבע, ואני חושב שזה כבר, שזה ממש לא ככה, ואני יכול לומר לכם שג'ון הוגו וטוני וקבל, ששניהם היו מאוד מאוד נרפים וחלשים אתמול, מאוד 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 רוצים להשיג את האליפות הזאת. אני בטוח שכולם. אין ספק שרוצים, אבל תאמין לי שבתאליפות הראשונה רצו יותר.
וזה זה פסיכולוגי, זה משהו שהוא טבעי. אני לא חושב שהם לא מנצחים בגלל שהם לא רוצים. לא, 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 ברור שלא, ברור שלא. ברור, ברור, אבל אני חושב שתראו, הניצחונות של הפועל באר שבע בפלייאוף הזה, להוציא את הניצחון הראשון. הם קשים, ניצחונות קשים. הם קשים וניצחונות גדולים, ניצחונות שבסופו של דבר הפועל באר שבע, הפועל לא שם ניצחה בקחת אלוהים בחוץ 1-0, שהייתה כמעט מחצית שלמה. מסרה שחקנים. זה ניצחונות של עקשנים, לא יעזור כלום, הם מנצחים בעקשנות. אני חושב שהפלייאוף הזה, השנה בניגוד לשנים עבר, הוא מאוד מאוד צפוף. היכולות פחות או יותר זהות של כל הקבוצות, כל קבוצה יכולה לעשות כל תוצאה עם כל קבוצה. אין עליונות פה. מלבד באמת המשחק הזה נגד נתניה, שנתניה באה לשחק משחק לא לה. היא באה לתקוף את באר שבע, היא רצתה מה שנקרא לפרק אותה, והתפרקה בצד השני. וגם בני יהוד, אנחנו ראינו אותה אתמול באמת מקיעה דם מול הפועל באר שבע. בני יהודה משחקת עם יוסי אבוקסיס, שהוא הטקטיקן הטוב ביותר בישראל. הוא משחק עם הכלים שלו. עם מה שיש לו, הוא עושה 200%, ביחד עם ברק בחר, מבחינתי הוא המאמן הישראלי הטוב ביותר. השאלה כאן... הכי טוב זה בני בן זקן. מה השאלה? אני אומר לך, תן לו מאמן העונה. השאלה כאן היא אם אנחנו נראה את כל הקבוצות בפלייאוף העליון ככה משחקות. הלוואי, נכון. אני מקווה למען הספורט ולמען ההגינות שאתה יודע, מאז אותו בני יהודה עם גיא לוזון, שאני לא רוצה להיזכר בתאריך הנורא הזה מבחינתי, שלקחו את האליפות למכבי חיפה במשחק הירואי מבחינתם, ואומלל מבחינת מכבי חיפה. אני חושב שהשאלות האלו כבר הן לא צריכות להיות בכדורגל הישראלי. בוא נעבור רגע לירושלים. רנן ברנובסקי, ספורט אחד, מעריב השבוע, אלן, ערב טוב. אהלן, ערב טוב, מה שלומך? שלומנו מצוין פה, ציון מרילי, ניסן קניאס, איצי קלפי, וואן איתנו בקו השני על באר שבע. ציון מרילי אומר ניצחון, ניצחון של ביתר ירושלים מחר על מכבי נתניה וביתר אלופה. בוא נגיד שזה יקרב מאוד את ביתר ירושלים, אני מסכים עם ציון. אני חושב שניצחון מחר ייתן להם תנופה אדירה, בעיקר לקראת המשחק במחזור הבא, או בעצם לקראת השבוע הבא, שהוא שבוע גורלי מבחינת ביתר, כבר דיברנו על זה. ביתר מערכת ביום שבת את הפועל באר שבע, היא מגיעה עם מומנטום שהכל כרגע עובד לזכותה. כמובן אנחנו מסייגים את זה אם הם מחר מנצחים את מכבי נתניה, וגם אם לא, עדיין הכל פתוח והוא בר שינוי, אבל בהחלט, ניצחון בנתניה מחר, עם האנרגיות של הרבה מאוד קהל שאמור להגיע, זה יהיה צעד ענק לאליפות. בגלל התוצאה של ביתר, של באר שבע אתמול, אז האוהדים של ביתר מתעוררים ביממה האחרונה, רוכשים כרטיסים, בביתר מעריכים שלפחות 6,000 צופים יגיעו לנתניה מחר לתמוך בקבוצה. זאת בהחלט תהיה תמיכה מסיבית משמעותית לקראת המשחק הזה. ביתר מגיעים, צריך לזכור, בלי שני שחקנים מאוד מאוד משמעותיים. אחד זה בוריס קליימן שהוא מוצא, וסתיו שושן השוער המשנה ישחק במקומו. ועוד שחקן שהיה בכושר טוב בתקופה האחרונה, יעקב סילבסטר, סובל מכאבי גב, לא יפתח, אבל זה אומר שככל הנראה נראה שוב את איתי שכטר, שחקן שדיברנו עליו כל כך הרבה ולא... או ורן, לא, מה עם ורן? אז אני חושב שהם ישחקו, בגלל שהם משחקים בשתי הכנפיים, חן עזרא ואיתן ורד, אז לא ישחקו עם ורן כשחקן 9, אלא דווקא עם איתי שכטר. אני לא רואה מצב שסילבסטר... בוא נגיד, אני אגיד את זה אחרת. אם גם כשסילבסטר פצוע, איתי שכטר לא יעלה מחר בהרכב, אז אנחנו פה באמת נחשוד בכל מיני דברים כאלה ואחרים. לטעמי, אין שום סיבה לא לפתוח עם איתי שכטר בהרכב מחר. אני חושב שזה שחקן שביתר ירושלים צריכה אותו. אני יכול להגיד לכם שגם אנשי ביתר ירושלים, שכל הזמן מכחישים את העובדה שבגלל המסע ומתן הוא לא משחק, אומרים לנו, אנחנו לא רוצים לשחק ולשים את גורל האליפות על השולחן, ולעשות עכשיו משחקים, ולהתחיל לעשות משחקי אגו וכבוד. יש לנו אליפות לקחת, בזה כולם מרוכזים, בזה כולם ממוקדים עכשיו. ואני יכול להגיד לכם שמבחינת אנשי איתי שכטר וגם אנשי ביתר, לא סוף פסו גם בנושא המסע ומתן, לפי דברים שאני שומע, יכול מאוד להיות שאחרי גמר הגביע תהיה עוד איזושהי פגישה שממנה אולי יצאו בשורות חדשות. אני מתקשה להאמין, אבל ברשותך רגע אני רק אומר לאיציק אלפי, תישאר איתנו גרן, אני אשחרר את איציק אלפי, וואן, איציק, קודם כל, באר שבע, שיהיו רגועים, האליפות שלהם, אני אומר לך, תרגיע אותם. איפה גדי, הכל פתוח גדי, אתה לא יודע עד הרגע האליפות של באר שבע, אני אומר לך אני בטוח בזה במיליון אחוז, תהיו רגועים. איציק, ברגע שהוא ינתק אותך מהקו הוא יגיד לי שהאליפות של ביתר ושביתר יהיו... אני יודע שכבר הרכיבו את הבמות בגן סאקר, אני שמעתי על זה כבר. דה לך, לקחו את הבמות מחוף דדו, חגיגות ההישארות של מכבי חיפה בליגת העל, העבירו את זה לירושלים. אם אלי טביב יצליח לקחת דאבל בעונה, זה פשוט יהיה לצחוק על כולם.
מה זה אומר על הכדורגל הישראלי? אני חייב לשאול אתכם. זה אומר שאין בו מקצוענות. זה אומר שהכדורגל שלנו בשפל, או שזה אומר שאלי תביב... אתה יודע מה, רגע, אתה רוצה תשובה? דקה פרסומות, רק אני שומע את איציק אלפי וואן. איציק יקירי, תודה. תודה חברים, ערב טוב. תודה, רענן, תישאר איתנו דקה ואנחנו חוזרים. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. כן, ואנחנו חוזרים לספורט ברשת, ואיתנו רענן ברנובסקי, ספורט אחד מעריב השבוע על ביתר ירושלים. טוב, אבל דבר אחד, תגיד, יש מענקי אליפות וגביע לבני בן זקן? אני מניח שכן, אני לא מכיר את הסכומים כמובן, אבל אני חושב ש... תראו, אנחנו יכולים להגיד הרבה דברים בגנותו או... ממש לא, אי אפשר להגיד בגנותו שום דבר. לא, אני אדבר על אלי תביב כרגע, אני מניח שאם ביתר זוכה בתואר, בין אם זה אליפות, בין אם זה גביע, בין אם זה שניהם, אני בטוח שהשחקנים ייהנו ממענקים, אני בטוח שלחלק מהשחקנים יש גם מענקים כאלה ואחרים של תארים, בטח של גביע, אליפות, אני לא בטוח שיש למישהו מהם סעיף של זכייה באליפות, אולי לבחירים שבתוך הקבוצה. אפרופו הסכמים, אז אריק סאבו מסכם לשנתיים נוספות ואמור בימים הקרובים לחתום באופן רשמי אחרי שהזכת הרכישה של הכרטיס שלו מפאוק תושלם באופן רשמי. זאת אומרת, באר שבע לא תזכה בו. אני לא רואה את זה קורה. אוחנה ביוון עד כמה שאני מבין. אוחנה נמצא עכשיו ביוון כדי לסגור את הקצוות הסופיים. אתם יודעים, אם אוחנה אמרי יום לפני משחק ליוון, לפגישה מאוד מאוד חשובה עם אנשי סלוניקי, כמובן שצריך להדגיש שהוא חוזר מחר עד שעות הצהריים כדי להיות נוכח במשחק בנתניה, לפני שיתחילו כל מיני קונספירציות של אנשים כאלה ואחרים. אז אם אלי אוחנה ממרי יממה לפני משחק, אז כנראה שמדובר באמת בישורת האחרונה של המסע ומתן. ואני חושב שביתר ירושלים עושים רכש טוב עם אריק סאבו, צריך לזכור שגם על יעקב סילבסטר יש בעצם אופציה לעונה הבאה. וזה עורך הדין שחר גרינברג הגאון, שהוא במבחינתי סוכן העונה. רענן ברנובסקי, ספורט אחד, מעריב השבוע, אנחנו עובדים. רק חצי משפט גדי, בשבילך גם שני משפטים. אני נמצא בדרך לחיפה לסמי עופר, ואנחנו לא נגיד מילה על מכבי תל אביב, זה רק אומר על גודל הכישלון שאנחנו לא מזכירים משחק שלהם הערב. כשהעונה בעצם מבחינתם גמורה, אז אולי עוד נדון בזה נדון בזה מהלך השבוע, אני לא אבטר לך. תודה רבה וערב טוב, נסיעה טובה רענן, להשתמע, להתראות בסמי עופר, נשתמע שם. זהו, עוד מקבץ ואנחנו חוזרים. ספורט ברשת, פרסומות וחוזרים. ברשת, באולפן גדי נס. טוב, אנחנו ממש על סף סיום התוכנית. ניסן, אתה לא חוזר בך? אף פעם לא חזרתי בי, אתה מייצר לי לא, מה פתאום, אתה נציג הבעלים, אף אחד לא ישנה לך את זה פה. הצוות ההולנדי, קרי רוב מס, קרי המאמן שוערים, המאמן הביתה, כישלון, לכו הביתה, לא רואים כלום. הלך שהביא אותם,
צריך לקבל את הצ'אנס לבנות את הקבוצה, כי אנחנו יודעים גם ג'ורדי קרויף החליף לא מעט מאמנים שהוא היה מנהל מקצועי מכבי תל אביב. אני רוצה לבחון את מכבי חיפה בחודש יולי, אחרי שהם חוזרים מחנה אימונים, מה בנו שם? ציון, אתה מסכים איתו? לגמרי. אבל אמרת קודם, ראה לך הביתה. לא, אמר, אל תגיד לי, אמרתי, אמרת, לא. אתה מוכרח. אלך, אני כבר חודשיים אומר לך, אני מודד אותו ביוני, יולי, זה השלב שאני מודד אותו. ונקודת לא מפלט. אני למה... אפילו לא יודע מה הוא עושה. ונקודת מפלט למה הלך להגיד. ינקלה יודע מה הוא עושה? לא יודע, תשאל אותו, אולי תביא את ינקלה לפה. אני אשמח. להגיד שדבריו הוצאו מהקשריו. מה שכך הרבה כסף מגיע לו לראות תמורה. להפוך את היוצרות, להגיד 80% עוזבים, 20% נשארים, פשוט לא הבנו במסיבת עיתונאים מה הוא אמר. אולי הוא התכוון הפוך. הוא התכוון הפוך, אין לי ספק בזה. כמו שגדי מתכוון. בן ארוש, רועי קהת, גרשון, אלברמן, כל השחקנים הכושלים האלו, מקומם בבית. יעקב בוזגלו בסכנה. הם לא יכולים להיות במכבי חיפה. יעקב בוזגלו בסכנה. אני לא... שגריר. שגריר. התפקיד, אנחנו לא חזרנו. אני רוצה לראות את מכבי חיפה, אני רוצה לחייך עוד פעם. תודות לסיום. לא רוצה לבוא לצדיון ולפתור. סיון מרילי אגדי. ניסן קנס נציג הבעלים. אווירה מויש על הפקה בביצוע טכניקם באולפני רדיו חיפה. אני גדי נס מאחל לכולם ערב טוב, להשתמע מחר בחמש כאן בספורט ברשת.